סחה ולעפיה לכולנה. שלום לציבור הערבי במדינת ישראל. מדבר נפתלי בנט, שר הביטחון. אני רוצה לשתף אתכם בדבר הכי חשוב שנמצא באחריות שלכם כדי שנתגבר בשלום על המגפה. אסור שזקנים וצעירים יהיו ביחד. זו העצה. למה זה? נגיף הקורונה הוא נגיף שונה מנגיפים קודמים. הוא פוגע בצורה הרבה יותר חמורה בזקנים מאשר בצעירים. כלומר, כולם נדבקים, צעירים וזקנים כאחד, אבל כשילד עד גיל 10 או צעיר עד גיל 20 ו-30 ו-40 נדבק, יש אחוז אפסי של תמותה ואפילו של החמרה, כמובן למעט מקרים של אנשים בסיכון עם אסתמה וכו'. לעומת זאת, אותו נגיף שמגיע לאדם זקן מעל גיל 80, הורג אחד מכל חמישה. כלומר, את ואתה, נכדים טובים, אוהבים את סבא וסבתא ובאים ומחבקים אותם, אתם עלולים להרוג אותם. אתם עלולים להרוג אותם. לכן, בשבועות הקרובים, הדבר הכי חשוב זה לבודד ולהרחיק את סבא וסבתא מצד אחד, ומצד שני, לאהוב אותם, לדבר איתם, להכין להם אוכל, לנקות את הידיים היטב לפני, לתת להם המון תשומת לב, אבל לא לחבק ולא לנשק. ביחד אנחנו נעבור את המשבר בשלום.